שלום וברוכים הבאים לעוד חרוז בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו, ויש לנו תמיד גם את אשת הטכניקה, רחל, שנמצאת איתנו מאחורי הקלעים, אז אני רק אזכיר אותה, רחל צ'פלינק. היום אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, בה מספרים על אירוע מקרי בחיי המרואיין, שהפך לבעל השפעה לא רק עליו, אלא גם על אנשים רבים, ומבינים דרך הסיפור הזה את המתכון לסרנדיפיטי שיצרתי במעבדה לפוטנציאל האנושי שממוקמת בבוסטון, ובפילוסופיית יקום מקביל. והיום יש לי את העונג, ותכף גם לכם, להכיר את יעל שובל, שהיא גם ארכיטקטית ענן, גם סופרת, גם, סליחה שאני אומרת את המילה, מופרעת קשב, ככה היא מגדירה את זה, וגם מלווה Mhm. להצלחה בלימודים ובעסקים, מי שיש להם הפרעות קשב. עכשיו, כיוון שאנחנו עוסקים במקריות בסרנדיפיטי, הרי שמקריות הביאה את יעל לקורס שלי יקום מקביל, ועוד נדבר על המקריות הענקית הזו, ואני רק אתן כאן טיזר קטן, כי יעל תציגי את עצמך, שהיום יש מצב שאני מבינה פחות טוב ממנה את הפילוסופיה של יקום מקביל. אז אני רק שמה את זה פה, ויעל, the floor is yours. אנחנו עוד נדבר הרבה על המקריות ואיך הגעתי ליקום מקביל ומה קרה מאז. נעים מאוד, איזה כיף להיות פה. שמי יעל שובל, אני באמת מופרעת קשב. לא ידעתי שאני מופרעת קשב, לקח לי הרבה שנים להבין. בתיכון התרסקתי במתמטיקה, זה קורה להרבה, ולא הייתה סיבה הגיונית שזה יקרה, אבל זה קרה. ומאז סיימתי את הבגרות, בגרות מצוינת, הכל היה בסדר, הגעתי לאוניברסיטה ושם התרסקתי. שנה ראשונה, כלכלה, מיקרו-מקרו, לא הבנתי איך לומדים פה, מה קורה, ונכשלתי. נכשלתי קשות, לקחתי את זה קשה. בסוף הצלחתי לסיים תואר ראשון, ציונים מצוינים, סיימתי קורס תכנות בצבא, ומאז אני בעצם בתוכנה. אה, ולאורך כל החיים, עם הנפילות והעליות האלו, אני זוכרת את עצמי, לא מבינה, זאת אומרת, מנסה, מצליחה במקום אחד ונכשלת במקום אחר. ולקח לי, אחרי הרבה מאוד חיפושים ולימוד עצמי, לגלות שאני מופרעת קשב, שזה היה שם כל הזמן, והסימנים היו שם, רק היה קשה להבין. כשהבנתי את זה, התחלתי לחפש את מערכת הפרודוקטיביות המושלמת עבורי. חיפשתי מלא, ניסיתי הרבה שיטות ולא הצלחתי שום דבר, משהו שהביא לי תסכול גדול, עד שהמצאתי לעצמי את השיטה. אמרתי, אוקיי, אם אין ברירה אז אין ברירה. והשיטה הזאת עזרה לי לסיים דברים, לחלום בגדול ולהגשים. ואז הגעתי לקורס יקום מקביל של תמרה. תכף אנחנו נבין עד כמה זה היה מקרי. ושם במהלך הקורס רציתי ללמוד כמו שצריך, אז סיכמתי לעצמי בוואן פייג'ר, שזה כלי שהמצאתי לעצמי, ו... ואמרתי מטוב ליבי, אוקיי, בטח יש עוד כאלו שיבינו, שירצו את הסיכום הזה, פשוט פרסמתי את זה בקבוצה, ומה שקרה זה הימם אותי, כי כל כך הרבה התלהבו מזה, ומי שהתלהב זה כמובן נשות הקשב, כי יש משהו מיוחד בוואן פייג'ר הזה, שעוזר לנשות הקשב ואנשי הקשב להתפקס. משם קיבלתי 3 לקוחות לעסק, ככה פתחתי את העסק. ומאז בעצם מה שאני עושה, אני עוזרת לאנשי קשב, להורים ולתלמידי קשב, להצליח ללמוד. והיום הפוקוס שלי זה העבודה עם ההורים ועם התלמידים, תלמידי תיכון בעיקר וסטודנטים, להצליח בלימודים. אין אושר גדול מזה עבורי, לראות תלמיד או תלמידה ששנייה לפני נכשלו, והם מיואשים, וההורים כבר לא יודעים מה לעשות, ולהוביל אותם להצלחה ולראות אותם מחייכים ומאמינים בעצמם. אני אגיד משהו כאן,
אולי שני דברים. היום כשמישהו אומר מופרע קשב, אף אחד לא נכנס להלם. אף אחד לא רואה בזה כתם. אם אנחנו הולכים 40 שנה, 50 שנה אחורה, כשאנחנו היינו ילדים, זיפ, לא דיברת על דברים כאלה. זה קודם כל לא היה כהבחנה, לא היית בא לרופא, ואני באה מהצד של הרפואה, והיית אומר, הילד שלי הוא כזה וכזה, והוא היה אומר, כן, יש לו הפרעת קשב, בוא נגיד לך מה לעשות. לא, זה לא היה בכלל. דבר שני, לא היית חוזר הביתה, והיית אומר, הילד שלי מופרע קשב. אין, לא, זה לא היה בשיח. וגם היה הרבה מאוד בושה יחד עם זה. אנחנו נמצאים בעידן אחר, שזה לא בושה, זה מבינים שזה פיזיולוגיה, וזה לא אשמה של ההורה כשהילד היה קטן, הוא לא שיחק איתו מספיק בצעצועים, וכל האלמנט של האשמה יצא החוצה. אז קודם כל, את בעצם מזהה את זה לא רק על עצמך, אלא את מזהה את זה גם במשפחה שלך, נכון? כמובן, יש לי שני ילדי קשב, ואימא שהיא אימת קשב. אה, אנחנו צוחקים על זה היום, עבורה בכלל זה לא היה קיים. אם אנחנו מדברים על הדור שלי, הדור שלה בוודאי שזה לא היה קיים. והיום, מעצם העבודה שלי, אז נפל האסימון, משהו שלי נפל כבר מזמן, כן? אבל לה נפל האסימון, ואז היא באה אליי ואמרת לי, כן, גם אני הפרעת קשב. איזה הרגשה זה של טובה, קודם כל להצליח לאבחן את אימא זה זה- שאפו ענק, זה ענק, אבל גם ההרגשה הטובה שאפשר לדבר על זה וזה לא נחשב הפרעה. את יודעת למשל הומוסקסואליות הייתה נחשבה ב-DSM 4 זה היה אז, שזה ה-Disease Manual של הפסיכולוגים הפסיכיאטרים, כמחלת נפש. אז יש, קודם כל, יש פה איזושהי רגיעה. אפשר לדבר על זה וזה לא נורא, ונחזור על זה רגע בסוף, אבל אני רוצה כן לדבר על המקריות, בסדר? כן. כי אנחנו באנו לכאן בשביל מקריום, וזה עסקינן, וכל ההיכרות בינינו היא ממקריות אחת גדולה, אז אולי תתחילי באמת, זה התחיל במה? ואני אתחיל רגע מהסוף, זו מקריות גדולה שהביאה סרנדיפיטי מטורף בחיי. אה, הצטרפתי, זה היה בתחילת תקופת הקורונה, אוקיי? עוד נכון. לפני הסגר. הצטרפתי לקבוצת נשים בפייסבוק, ומיד איך שהצטרפתי ראיתי את הפרסום על איזשהו קורס, לא כל כך הבנתי מה, יקום מקביל, דיברו שם על חדשנות וידע ומעגלי ידע, ואמרתי לעצמי, וואלה, נשמע מעניין. נרשמתי, לגמרי out of the blue, ואז אני מגיעה שבוע לפני הקורס, ואומרים לנו, את אמרת לנו, כן? תבחרו פרויקט, אז בחרתי פרויקט, לא כל כך הבנתי מה אני בוחרת, ואז מגיע המפגש הראשון, ובמפגש הראשון נמשכתי, אוקיי, לעולם הזה של יקום מקביל והפילוסופיה שלך והכל. סוף הפגישה אני אומרת לעצמי, טוב, אני עכשיו קצת יותר מבינה מה את רוצה מאיתנו, אז, ואת דיברת כל הזמן על המקצועיות וחייבים ספר, אז אמרתי לעצמי, סבבה, אז אני אכתוב ספר. נחליף את הפרויקט, עוד לא בדיוק התחייבתי, ונחליף את הפרויקט לספר. עכשיו אני רוצה להגיד שעד לאותן... כן, רגע, בוא נעצור רגע לפני הפרויקט של הספר ונגיד שבאמת, אני אגיד משהו על פילוסופיית יקום מקביל, היא פילוסופיה פרקטית למרות השם, ואנשים מגיעים מכיוון שיש פה אלמנט של, אני מושכת אנשים שהם סקרנים, כי זה מה שמעניין אותי, שיבוא אדם סקרן, פתוח, והוא מגיע, הוא אומר, טוב, זאתי עכשיו תדבר לי על רוחניקיות ועל הזה, ואני ישר מנחיתה על הרצפה. ואני גם שמה תמונה של הרגליים שלי בחוף, צועדת בחוף, ואני אומרת, אם חשבתם שיש בי טיפת רוחניקיות, סליחה, טעות, הכל זה על הרצפה, כי אני מביאה מדע. מה שמעניין אותי זה איך להיות פרודוקטיביים במחקרים הכי טובים שקיימים היום במדע, אם זה נוירולוגיה, אם זה פילוסופיה, זה גם סוג של מדע, אם זה פיזיקה, ואני מביאה הרבה כלכלה, ושתינו למדנו כלכלה, אני למדתי עם רפואה גם כלכלה, ויש משהו אחד שהוא, הבנת את העניין של ה-one pager, מסתיים השיעור, אנשים מאוד מבולבלים אחרי השיעור הראשון,
ויוצאת יעל עם עמוד אחד שהוא סיכום שאני לא יכולה לסכם אותו, כן? והיא מוציאה את זה החוצה, וכולם אחרי יום-יומיים מקבלים את הסיכום הזה, פחות או יותר מתעלפים. אז בואי תספרי לנו קצת על הוואן פייג'ר שבעצם מגיע מעולמות אחרים, ועשית לו אדפטציה ייחודית. בואי תספרי על מה זה הוואן פייג'ר, שזה היום הכלי העיקרי שלך, יעל, בעסק שיש לך, לעזור לילדי קשב שלא מצליחים במתמטיקה, זה בעיקר, דרך אגב, המתמטיקה זה תמיד הדגל. לא מצליחים במתמטיקה, לא מצליחים לסיים פרויקטים. תספרי לנו מה זה ה-one pager ואיך התאמת את זה לאנשי קשב. ה-one pager כשמו באנגלית הוא בעצם דף אחד. הוא מגיע מעולמות הניהול עסקים ופליירים, שבאים ואנשים, חברות רוצות לבוא ולהציג משהו, ואני חייתי עד, אני עדיין בעולם התוכנה, ואנחנו רגילים כל הזמן לבוא ולסכם חומר בדף אחד מרוכז, ושהוא יהיה גם ויזואלי, כדי להפוך את המידע לזה לזמין בעצם, שנבין אותו. וזה מה שאני עושה, אני פשוט לוקחת את החומר, לקחתי את החומר שדיברת עליו במפגש הראשון, פשוט ארגנתי אותו בצורה ויזואלית בדף אחד, עיקרי הדברים, ולאנשים, לצורך העניין, אנשי הלא קשב, כן? אלה שאין להם בעיה ללמוד, להתפקס, הם כל הזמן על זה, אז הסיכום הזה נראה כמו עוד סיכום. נראה חמוד, בולט לעין והכל. לאנשי הקשב זה פשוט מהפכה, עולם ומלואו. ההבדל בין לבוא ולסכם בדף לבין לבוא ולסכם בוואן פייג'ר, זה הופך את החיים להרבה יותר קלים, והמידע נשאר זמין. וזה מה שעשיתי בעצם בסוף המפגש. אני אגיד שהוואן פייג'ר שלך הוא וואן פייג'ר ייחודי, מכיוון שאת מדברת את השפה של אנשי קשב. אז אני אתן כאן כמה דוגמאות, וסליחה, סליחה אם זה סודות מקצועיים, בסדר? אז בבקשה. למשל, אנשים שהם אנשי קשב, כנראה שכולנו מופרעי קשב, סליחה שאני אומרת, אה, לא תמיד יכולים להתמקד ברצף של דברים. אז למשל, יעל בוואן פייג'ר תשבור את זה עם פונט מסוים שהוא נוצר לאנשי קשב. היא תשנה את הצורה של הפונטים, את המיקום, דברים שאנחנו, אנשים רגילים, לא רואים את זה, אבל אנשי קשב, זה עשה בשבילם את הכל. כן, גם, כן, כאנשי קשב, כתלמידי קשב, הראש שלנו כל הזמן קופץ מנושא לנושא. אנחנו נתחיל לדבר על דבר אחד, ובראש בינתיים ירוצו מלא מחשבות על דבר אחר, ככה גם התלמידים. ועוד דבר נוסף מאוד חשוב בוואן פייג'ר זה המרווח בעיניים, והיכולת לקפוץ מנושא לנושא ועדיין להישאר על אותו תחום. לצורך העניין, סיכום של הקורס שלך, סיכום בתנ"ך, זה עוזר להם להתרכז ועדיין לזהות את כל החומר. זה היה כל כך יעיל, שלא קרה לי בחיים שאני נותנת קורס, ובשיעור הבא יש 3 בנות שאומרות, לא רק שהסיכום הזה היה מצוין, אני הבנתי שאני צריכה אותה לעסק שלי, ובעצם יעל פותחת באותו רגע עסק. קודם היא כן, נתנה כל מיני ייעוצים לשכנים ולמשפחה, היא פותחת באותו רגע עסק. עכשיו, לגמרי. העסק הזה, אנחנו דיברנו על אוטוריטה, ודיברתי, בקורס אני מדברת על החשיבות של אוטוריטה documented, זאת אומרת, אוטוריטה זה לא רק יש לך בטיק טוק היום, והיום, סליחה, זה גם לא אם יש לך הרצאה בטדקס, או בטד. היום אוטוריטה זה להשאיר אחריך משהו כתוב. ואז יעל אומרת, אז אני אכתוב ספר, כן? אני מופרעת קשב, שלא כתבתי ספר, לא עיוני ולא שום דבר, אני אכתוב ספר. זה אפילו יותר גדול מזה. אני גדלתי, החל מהתיכון, להבין שאין לי כישרון כתיבה. אני נטולת כישרון כתיבה, לא יעזור שום דבר. עכשיו, אני תולעת ספרים, אז אמרתי, בסדר, אז אני אתמקד רק בלקרוא ספר. ושם אני אשקע לעולמות שלי.
ובאמת, המפגש הראשון בקורס היה כל כך עוצמתי עבורי, שהבנתי שאני צריכה לכתוב ספר על השיטה, כי השיטה עובדת, והיא עוזרת לי, והיא עוזרת, כמו שאמרת, לשכנים סביבי, ו... ולקחתי על עצמי את האתגר הזה, בידיעה ברורה שאין לי כישרון כתיבה, אבל ננסה. זאת אומרת, תמרה אמרה, כולם מתחייבים שם לפרויקטים גדולים, אז ננסה. 3 חודשים אחר כך, שלחתי לך הפתעה במייל. נכון. היא שלחה לי הפתעה במייל והיא כתבה, אני רוצה לבקש משהו אם זה בסדר. אז אמרתי לה, בסדר, בואי נדבר. אז היא שלחה לי הפתעה, את הספר כתוב, אגב, באנגלית, תכף נדבר למה כתבת באנגלית, והיא כותבת, אם לא אכפת לך, אני רוצה להקדיש לך את הספר. אז עבדתי אז בזכותך. בסין כדיקן, סליחה, עבדתי אז בסין, ואני זוכרת שנמסתי, פשוט נמסתי. אגב, מאז יעל כתבה כבר 3 ספרים על הפרעות 5, קשב, סך הכל סליחה, 5, 5 נכון. ספרים, מהמם. ועוד היא מוציאה כל מיני פריודיקס כאלה. אבל יש משהו שמעניין אותי, כי את יודעת, את מספרת שם את סיפור חייך, וזה מאוד קרוב ללב. יש שם כישלונות בגלל חוסר הבנה איך אפשר להצליח, איך אפשר לסיים פרויקטים, עד שהבנת את השיטה שאותה כתבת. למה באנגלית? אני באמת חושפת את עצמי שם ומספרת על הכישלונות המפוארים שלי, שזה משהו שאנשים קשה להם לספר. ואנשי קשב חווים הרבה מאוד כישלונות מפוארים. אנחנו לא יודעים למקם אותם, אנחנו שמים אותם בתור הדבר הזה שמגדיר אותנו. וכישלון מפואר הוא פשוט כישלון, כי כנראה לא היו לנו את הכלים, אולי לא האמנו בעצמנו מספיק. אז סיפרתי את הדברים האלו בדרך. זאת אומרת, יש לנו שם, הספר עצמו הוא כלים, ואיך בעצם לבוא ולסיים פרויקטים אישיים שאנחנו הבוס של עצמנו. ואני מספרת על הכישלונות המפוארים, וכנראה שהרגשתי נוח יותר לכתוב באנגלית, שלא ידעתי דרך אגב שאני יודעת לכתוב כל כך טוב באנגלית, אבל זה הרגיש לי קצת יותר ממרחק של פרספקטיבה מעצמי, מאשר לבוא ולכתוב בעברית. איכשהו זה יצא טוב, והפידבקים, דרך אגב, מדהימים, כי אנשי קשב שמעולם לא קראו ספר, באים וקוראים את הספר הזה ואומרים, וואו, זה בדיוק עלינו. זאת הייתה המטרה. אני רוצה להרגיע את אנשי הקשב ואת ההורים של אנשי הקשב, מאז היא הוציאה ספרים גם בעברית. יש היום בעצם את הספר את המנואל שלה, בדיוק איך עושים ומה עושים, הוא בעצם בעברית. עכשיו, הלכת והשתכללת במשך השנים, אפשר לספר על סיפור, אבל יש לך איזושהי כאן תפיסה הוליסטית, נכון? והתפיסה כן. ההוליסטית אומרת, אם יש ילד שהוא ילד קשב, או אפילו איש מבוגר שהוא איש קשב, אתה לא מטפל רק בו. ספרי קצת על הגישה הזו שלך. הכל מתחיל מהבית, זה כנראה משפט, לא אני המצאתי אותו, אבל אני מאוד מתחברת אליו. אני אספר את זה רגע באנלוגיה, אוקיי? לכל מי שמכיר ואי פעם שיחק וראה מסלול של באולינג, אוקיי? מסלול, אז יש לנו את שני השבילים בצד, שבהם אם הכדור בורח, אז זהו, אז אנחנו לא יכולים להפיל את הפינים. וכשמגיעים למסלול באולינג, וזה מישהו שהוא מתחיל, אז מרימים לנו שני מתחמים, אוקיי? שני גבולות כאלו, כמו קשרים כאלו, כן? מחסומים. מחסומים, כן, בדיוק. שמשאירים את הכדור במרכז ומאפשרים לכדור להגיע ולהפיל את הפינים. עכשיו, יש את זה בשני הצדדים, והדרך שבה אני רואה היום תלמיד קשב, הדרך לעזור לו, אז מצד אחד זה לבוא וללמד אותו את הכלים, איך ללמוד נכון עבורו, שזה צד מחסום אחד, והמחסום השני, מחסום העזר השני זה ההורים, זה הבית. וכשאני באה ואני עוזרת לתלמיד, אני רוצה לעזור גם דרך ההורים, גם להסביר להם מה זה קשב,
לתת להם את הכלים והיכולות כדי לעזור לתלמיד, וגם לתלמיד עצמו את הכלים איך ללמוד. כן, אני רוצה להגיד כאן את החשיבות גם של ההורה לעוד דבר אחד, במיוחד אם בתור מישהי שיש לה ילדה שלא מסכימה להגדרה של הפרעת קשב, ובתור אני בעצמי הפרעת קשב, ובוודאי אחים שלי. אז אני רוצה להגיד שבהפרעת קשב, ילד עם הפרעת קשב לא מצליח, יש שתי סיבות. האחת, הילד לא למד, והשנייה, הוא לא למד איך ללמוד. עכשיו, את, יעל, הצלחת ליצור איזושהי קלסיפיקציה שבה את מאבחנת קודם כל איזה משני הסוגים זו הבעיה, והדבר השני, אם זה בגלל הפרעת קשב, יש לך קלסיפיקציה של ארבעה סוגים של הפרעת קשב. אז ספרי לנו קצת על הנושא הזה של האבחון, כי בתור רופאה אין לי ספק שאבחון זה דבר חשוב. בדרך כלל, כשילד מגיע הביתה עם נגיד ציון של 40, 42, התגובה הראשונית של כולם סביבו, בטח ההורים, זה הוא לא למד מספיק טוב. טוב, עם ציון 40, כאילו הציון לא משקר, אין ספק שהוא לא למד מספיק טוב, ואם אנחנו גם מדברים על תלמידים בגיל העשרה, אז גם הדלת נעולה, ההורים בכלל לא יודעים אם הם לומדים או לא. ומה שאני בעצם מהעבודה, גם מהכלים וגם מהעבודה, וככה גם השתכללה השיטה, אני באה ואני אומרת משהו אחר. יש הרבה מאוד טעויות קשב, שתלמידי הקשב נופלים בהם. זאת אומרת, פשוט טעות קשב. וזה טעות קשב בלימוד וטעות קשב אחר כך במבחן, והטעויות האלה מצטברות, ובהחלט היו לי תלמידים שקיבלו 0 במבחן, ואחרי שהבחנו את טעויות הקשב, הם הוציאו 90. אז זה בעצם העבודה שאני עושה, אני יושבת איתם, מאבחנת את טעויות הקשב, מאבחנת את סוג הקשב. מבחינתי סוג הקשב זה איך הם לומדים הכי טוב, ויש באמת 4 דרכים, כל אחד אוהב ללמוד קצת אחרת. הדוגמה הכי פשוטה זה, יש ילדים שאוהבים לשאול שאלות, חייבים לשאול כל הזמן שאלות. יש את הילדים שהם בעיקר פסיביים, והם לומדים על ידי זה שהם עונים על שאלות. תוך כדי זה שהם עונים את התשובה, הם מתחילים לארגן לעצמם את החומר בראש. אז העבודה שאני עושה איתם זה קודם כל לשבת, לאבחן את סוג הקשב, לאבחן את טעויות הקשב, ומתוך זה אנחנו מתחילים לתקן אותם. ועל הדרך מוצאים אם באמת הילד או הילדה לא למדו איזשהו חומר מסוים, או זה רק טעויות קשב שאנחנו צריכים לתקן. אני רוצה להגיד כאן בשביל הדיסקליימר, את לא פסיכולוגית, את לא פסיכיאטרית, לא עובדת נכון, סוציאלית, את כן אדם שמניסיונו בנה שיטה שעובדת, את לא מתיימרת לתת אבחון שהוא אבחון רפואי, את כן מתיימרת להיות אדם שהוא מנטור ללמידה לאנשי קשב. וזו נקודה מאוד חשובה, לא חייבת להיות הבחנה רשמית, כדי שבן אדם לא יצליח, לא לגמור פרויקטים, ולא ללמוד חומר שהוא חייב ללמוד. ומה שיעל עושה, ואני אומרת את זה עוד פעם מהצד, גם מכיוון שיעל גם, אני לא צריכה להגיד, כולם מבינים. אה, מה שיעל עושה זה, היא עושה בעצם תהליך שהוא נון קונפורמיסטי. זה לא רשום בספרי הלימוד של מהם הסוגים של הפרעות קשב. היא מאבחנת את הפרעת הלמידה כן, לקשב שמאפשרת לילד להצליח. נכון. אני בעצם מגיל 18, אני נמצאת בעולם שהוא מאוד מסודר, שזה עולם התוכנה, ואני עם הפרעת קשב שהיא מאוד מבולגנת. וזה משהו, דרך אגב, שהבנו בקורס יקום מקביל, אוקיי? איתך בקורס, במחזור הראשון, מאז הייתי בעוד כמה וכמה מחזורים, כי כל פעם, בכל מחזור אני לומדת דברים חדשים, על עצמי ובכלל. אמ, והבנו שבעצם יש לי רגל בכל עולם, יש לי רגל בעולם הקשב,
שהוא מבולגן אה, ולא מסודר, אבל מאוד יצירתי ומאוד מוצא פתרונות, אוקיי? ורגל שנייה זה העולם המאוד מסודר של עולם התוכנה, ואיכשהו הצלחתי להכיל את שניהם ביחד, ולבנות משהו שהוא מספיק מאורגן לאנשי קשב, אבל לא מכניס אותם להיסטריה, ומוצאים עצמם את הטוב ביותר, כדי שהם יוכלו להביא את היצירתיות ואת היכולת ואת הידע שלהם גם בעולם מסודר. אנחנו מדברים על מקריות, והמקריות כאן היא, כל פעם שאת מדברת קופצת לי עוד מקריות. במקרה הלכת לקורס הזה בצבא, במקרה הגעת אדם שמתעסק בארכיטקטורת ענן, שעצם המילה עצמה כל הזמן מסדרת לך דברים בראש, להבין שאת גם יכולה לסדר דברים להבנה יותר קלה לאנשי קשב. ואנחנו תמיד אומרים ביקום מקביל שמקריות וסרנדיפיטי יש כאן מתכון שבעצם יכול להפוך כמעט כל מקריות, וסליחה שאני אומרת את זה בימים המטורפים האלה שלנו, למזל טוב. אז בגלל הידע שלך, בגלל שראית הזדמנויות, בגלל שהיית בקורס, אבל הרבה בגלל עבודה קשה. אז אנחנו כמעט לקראת סיום. תגידי את העבודה הקשה, כי אנשים חושבים שזה ככה, קרה לי מקרה, הייתי בקורס, שמתי one pager, נהיה לי עסק. זה לא. יש כאן לא. המון עבודה קשה והמון שלבים, וצריך לפרט את זה, מכיוון שהאדם חייב להבין שזה לא מספיק שקרה מקרה, הוא צריך לעבוד. לצורך העניין, זה תמיד מלווה בעבודה. אין דרך לברוח מעבודה. אמ, רק עבורי זו עבודה שמובילה בעצם לתוצאות, זה לבוא ולסיים את העבודה. יכולתי לכתוב את הספר ולכתוב רק את הפרק הראשון, או להשאיר את הספר במגירה, וזה היה מאוד מפחיד להוציא ספר, ועוד באנגלית, ומי אני? ועדיין עשיתי את זה. ודרך אגב, זה גם היה קצת, אה, עלו בי חששות לפרסם את ה-one pager, אותו one pager מפורסם בסוף המפגש הראשון בקורס, כי אמרתי, לא יודעת, אולי אנשים לא יקבלו את זה מספיק טוב, אולי להם זה לא יעזור, הכל זה הסיכום שלי שהוא מאוד מיוחד. ואז אמרתי, אוקיי, אולי מספיק שתהיה מישהי אחת שזה יעזור לה, אז אני אעשה את זה ואני אשלח. ואחר כך, מרגע שעשיתי וכולם התלהבו, אז הייתה ציפייה שאני אמשיך לעשות את זה בכל שאר המפגשים. זאת אומרת, עשיתי לעצמי עבודה נוספת. כל מפגש עם, דרך אגב, גם לתלמידים הגעתי במקרה. התחלתי לעבוד באמת עם הבעלות, עם הנשות עסקים, ואז עם מבוגרים, ולכל אחד מהם היה משפט. והמשפט שלהם היה, ברגע שהם הכירו את השיטה וראו עד כמה הם מצליחים, המשפט היה, חבל שלא פגשתי אותך בתיכון. איך החיים שלי היו נראים אם הייתי פוגשת אותך בתיכון. ומשם בעצם התחלתי לעבוד עם תלמידים, והבת שלי דרך אגב הייתה בכיתה לא, בכיתה י"א בתקופה הזאת, והסנדלר הולך יחף, זאת אומרת, היא אמרה לי, אמא, את לא מבינה מה עובר עליי, עזבי אותי בבקשה, את לא ברור. נוגעת בי. היום היא באה ואומרת לי, ברגע שאני אתחיל ללמוד באוניברסיטה, את צמודה אליי. אבל נחזור רגע אחורה, אז התחלתי לעבוד עם תלמידים. ו... ולעבוד עם תלמידים זה שוב פעם, זה להיכנס בסך הכל זה להיכנס למקום אחר, ואז לעבוד עם ההורים. זה המון השקעה וזה המון עבודה. זו עשייה שהיא מגיעה משליחות, אבל יש את העבודה, כמובן. וללא ספק מה שאת עושה מציל חיים של אנשים, אה, משנה את הטראג'קטורית, את המהלך העתידי של החיים שלהם. אמ, כן, יש הרבה הורים שמרגישים שהילדים שלהם אדישים ללימודים, לא רוצים ללמוד, לא בא להם להשקיע, והם לא, הלימודים זה רק מהם והלאה. לא פגשתי תלמיד ותלמידה אחת שלא רוצים ללמוד, כולם רוצים להצליח.
אבל כשיש הרבה תסכול והרבה כישלונות, יש איזושהי מסכה שמגינה עליהם. הם פשוט שמים את מסכת האדישות, אני קוראת לה, כדי לשמור על עצמם מפני עוד כישלון. אז לבוא ולעזור לתלמידים להבין שהם יכולים, ומפה והלאה הם יכולים להגיד כן להזדמנויות שהחיים ייתנו להם, אותה מקריות שיוכלו להפוך את זה לסרנדיפיטי, זה בעצם התפקיד שלי. ככה אני רואה את זה. כן, אז אני מסכמת. תודה ליעל שובל, עוד פרק עם חרוזית בסיפור 555. יעל המציאה שיטה, אגב, לשיטה קוראים סופר ADHD, והיא שיטה נוחה, מסודרת, לעזור לאנשים עם הפרעת קשב, וכל השלבים שלה במקרה, זה שווה בעצמו עוד ספר. תודה, יעל. תודה רבה, ממש נהניתי. תודה על הפלטפורמה. ביי. ותודה ליקום מקביל, שם אנחנו מכירות. תודה רבה.